אני רוצה לדבר איתכם רגע על מתמטיקה. אפשר? מתמטיקה היא שפה. וכמו כל שפה, יש לה חוקים ועקרונות בסיסיים. אם אנחנו שומרים עליהם, אנחנו אפילו יכולים ליהנות. אתם מכירים את זה שאתם עושים סנואובורד, ורק אחרי שאתם נשענים לכיוון ההר, אתם מתחילים ליהנות, כי אתם ממש לוקחים סיכון ויודעים שאתם הולכים להתמודד עם מה שמגיע. ככה אני מרגיש לגבי מתמטיקה. חשבתם פעם, למה אסור לחלק באפס? יש הרבה שאלות שאנחנו שואלים על הנושא הזה. אנחנו נדבר על הדברים הללו. אני רוצה להציג את עצמי. השם שלי זה בדרך כלל החלק המאתגר יותר של הקורס, חבר, כן? הוא היה בעלה של יעל, שהרגה את סיסרא בספר שופטים, תקופת דבורה הנביאה, מתרגלים לזה, תאמינו לי. כדי לעמוד בקנה אחד עם הטכנולוגיה של היום, ועם החוויות שהעולם הזה מעניק לנו, יצרתי לכם קורס מתמטיקה א' חדש. קורס שהחוויה בו שונה, ואני בטוח גם שתיהנו ממנו. מצד שני, צריך גם לדעת איך להתמודד איתו ואיך להגיע אליו. בסרטון הקצר הזה אני רוצה להציג בפניכם כמה עקרונות למידה בסיסיים שמתאימים לקורס מתמטיקה א', המקוון הנוכחי. הוא ימשיך, אגב, בהמשך, למתמטיקה ב' בסמסטר ב'. אנחנו ניפגש פה כל שבוע במשך שעתיים אקדמיות. בשעתיים הללו אנחנו נתרגל את החומר, אבל לא נלמד אותו מאפס. זה אומר שלכל שיעור כזה אני אשמח שתגיעו אחרי שתצפו בסרטונים הרלוונטיים לאותו נושא, והם נמצאים לכם במערכת המודל באתר הקורס. בסרטונים הללו תשמעו אותי, שוב, כן, על מערכת מתוחכמת שבה אתם רואים בצורה ברורה מה אני כותב ושומעים אותי יפה מאוד, כאילו אני יושב לידכם. אני אשאל אתכם שאלות תוך כדי, תעשו פאוז, תענו לי לשאלות האלה. תדברו איתי, אני רוצה לשמוע אתכם. בסוף כל סרטון כזה יהיה לכם מטלות. המטלות הללו מכוונות ישירות לתוך קובץ ה-PDF שנמצא שם ונקרא תרגיל. תרגיל 1, תרגיל 2, לפי השבועות הנוכחים. התרגילים הללו אתם צריכים להגיש. אבל השאלות הספציפיות בו מחולקות לכם לפי הסרטונים, כך שלעשות שאלה מיד אחרי סרטון זה מדהים. אתה מיד מתרגל את מה שלמדת. ואז אתה מגיע לפה, לשבוע שלנו ביחד, ואנחנו מתרגלים שוב, אתם תשאלו שאלות, אנחנו ניתן דגשים שלא נתתי בסרטונים, ואנחנו נפתור ביחד את שיעורי הבית שאתם תגישו. כמו שאמר פעם דודו של ספיידרמן, עם כוח גדול מגיעה אחריות גדולה. אני נותן לכם את הכוח לצפות בסרטונים, ליהנות מהם ולהפיק מהם תועלת. האחריות שלכם היא לצפות בהם לפני שאתם מגיעים לשיעורים. אני חייב להדגיש את זה. סטודנט שיגיע לפה, לשיעור איתי, בלי שצפה קודם כל בסרטונים הרלוונטיים לאותו שבוע, אין לו מה לעשות פה. ואני מדבר על צפייה לא פסיבית באחת בעלי כשאתם חוזרים מבילוי. לא, זה יכול להיות בנוסף. צפייה עם עת ביד, עם נייר מולכם, כמו שיעור, שבו אתם מגיבים למטלות שאני נותן לכם תוך כדי, מדברים איתי דרך הסרטון, ומגיעים לפה לשיעור אחרי עם שאלות שעלו לכם, ועם תרגילי הבית פתורים ומוגשים. תצפו גם לכמה הפתעות לאורך התרגילים הללו, הפתעות טובות, הפתעות שאתם תאהבו לראות. חפשו אותם בתוך הקובץ של ה-PDF. מה נשאר לי עוד להגיד לכם, חברים? אני הולך להתכונן לשיעור שלנו, ואני נורא אשמח אם גם אתם תלכו לעשות את זה מתישהו בימים הקרובים, כי שבוע הבא יש לנו כבר שיעור יחד. אז יאללה, נתראה.